עוברים עכשיו לליטל שמש בחיקר הבימה שבתל אביב. ערב טוב, ליטל. ערב טוב, יונתן. אנחנו כאן עם תוכנית מלאה במרואיינים סופר מעניינים, וגם נועם פתחי. אנחנו מתחילים. ערב טוב לכם, ערב טוב נועם פתחי. ערב טוב, ערב טוב. תמיד כיף שאתה... לא רגיל עם המיקרופון, אבל אני פה. לפעמים אני מתארחת אצלך, לפעמים אתה מתארח אצלי, אבל תמיד כיף לשבת איתך, וכשזה ברחבת הבימה, אז בכלל, קרוב לך לבית. ממש כיף, כן, 5 דקות מהבית, תודה שהזמנת אותי. כן, הרבה עניינים מעניינים יש לנו על סדר היום, הולכת להיות כאן המסתערבת הראשונה בצהל, שתתארח כאן על איזשהו מיזם שהיא הקימה לעזור ללוחמות פוסט-טראומטיות. יריב אופנהיימר הולך להיות פה כדי שתוכלו להתכתש על העניינים הפוליטיים. לאו דווקא, תשמעי, אנחנו אצלו בבית, את יודעת, זה לא... אתה אומר, אנחנו בעמדת... אנחנו אצלו בבית, הוא מארח אותנו בהבימה. כן. מה עוד יהיה לנו? נדבר קצת על עזה, עם ראש דסק לענייני ערבים ברוך ידיד, על מה שקורה כרגע בעזה, גם התפרצות קורונה שם בעזה, תוכנית מלאה בשלל דברים. ויהיה גם כיבוד ואוכל שאני סידרתי. נכון. תגידי לצופים איזה קשרים יש לי. הנה משהו שאתם צריכים לדעת על נועם פתחי. נועם פתחי הוא סופר טאלנט, מפיק, אוקיי? מפיק. הוא מגיע לרעיונות רק אם הוא יודע שיש אוכל, שמפנקים אותו. זה ממש אותו. לא נכון, אז זה הזמן לבוא ולהגיד. הוא מגיע לרעיונות גם בלי, וחמש דקות לפני הוא מסדר כיבוד מהבית קפה בסביבה, כי כולם מכירים אותי, מה לעשות? כי כולם מכירים מוריד אותך. מוריד פה הרבה כסף. נו, אז הרווחתי שאתה כאן. לגמרי. טוב, מה אתה חושב על הביקור המדיני של מייק פומפאו, מזכיר המדינה האמריקני, שנוסע נסיעה ישירה היום לסודן, נסיעה ישירה ראשונה מישראל, ולמרות, אתה יודע, שפיתרו את הדובר, דובר משרד החוץ הסודני, מתחת לפני השטח, יש מצב שזאת המדינה הבאה שנכריז איתה על שלום. אני אגיד לך מה, אני לא יודע אם זה אוגוסט, או שיש עניינים אחרים, או שמישהו, אני כמובן תמיד מדבר על התקשורת, או בתקשורת לא חוגגים את זה מספיק. אני באמת מתרגש, כמו איש שמאל שעוד מעט יהיה פה, שהשלום מגיע אליו. לא יודע, אני באמת מתרגש מזה. לראות את המדינות האלה, לדעת שעוד מעט יטוסו אליהם בכירי המערכת, אולי ראש ממשלה, אולי כל מיני הסכמי שלום כאלה ואחרים, על מדשאות. אנחנו צריכים את זה, ואנחנו גם יודעים שמייק פומפאו ממשיך מסודן, אחר כך לאיחוד האמירויות ולבחרין ולכל אותן מדינות שמתחת לפני השטח, כבר שנים ישראל מקיימת איתם מגעים, קשרים כלכליים, קשרים ביטחוניים, ו... לפני שניכנס לזה, אם זה שמאל או ימין, אני חושב שמגיע לנו, לכל האזרחים, יהודים, ערבים, ימנים, מגיע לנו איזושהי פרץ של אנרגיה חיובית, גם בתקופת קורונה, גם יש כמובן פילוג, וכל הזמן שומעים על, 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 על מלחמה, פוליטיקה, לא פוליטיקה, ניכנס לזה, ובלונים בדרום. מגיע לנו איזה משהו כזה ש... אז למה אולי... יש לו סוג של קונצנזוס חיובי. אז אולי אתה תצליח להסביר לי למה כשאנחנו בתקופה מדינית כל כך... מטורפת ומדהימה, השמאל חייב להחמיץ פנים ולעקוץ את נתניהו. אני חייב להגיד לך, תשמעי, יש שמאל של הפוליטיקה ויש שמאל של הציבור. אני גר בתל אביב 20 ומשהו שנה, יש לי מלא חברים שמאלנים שאני חולה עליהם והם אחלה והם רוצים משהו אחר. אני חייב להגיד לך שהפרגון, יש הרבה פרגון שמגיע מהם. זה לא אנשים שנוסעים להפגנות בבלפור שאי אפשר לדבר איתם מבחינתם. יש גם עניינים פנימיים, ונתניהו צריך ללכת על העניין הזה. כן. יש לנו, כמובן, מאבק אידיאולוגי ביניהם. אבל אנשי שמאל, שפויים, נורמליים, שיכולים עדיין לרצות שיהיה פה מישהו אחר, מאוד מעריכים את מה שקורה במדינת ישראל, מה שנתניהו הביא, מה שטראמפ מביא לנו. אתה שומע, כן, מנגינה אחרת, מכבדת, לא כולם עובדים באנטי-ביבי 24/7. אתה התחלת כבר לתכנן את הטיול שלך לדובאי? עוד לא, לא, לא כזה מעניין אותי, האמת. לא. זה נראה לי, יש הייפ סביב העניין הזה, בוא ניסה לשם. אני עוד רוצה לראות איך המדינה הזאת התנהג. זה בוגי אלון? זה בוגי אלון? אני לא חושב. כמעט. אבל אל תפיל לי פה איזה... בוגי זה... לא, אני עוד רוצה לראות איך זה מתנהג באיחוד האמירויות. מה קורה ברחוב? מה, את יודעת, המון זרים, המון מוסלמים. לא יודע, אני רוצה לקחת סיכון. את אמרת לי בשידור ברדיו, דבר מאוד חכם, אמרת, זה הזמן, דווקא לנסוע לפני שהישראלים הורסים את המוניטין. את המוניטין. כשעוד נחמדים אלינו. טוב, לא נראה לי, לא מדליק אותי לנסוע. לא מדליק אותך, טוב. אז ברגע שתרגיש שיפתחו השמיים לחלוטין, מה היעד הראשון שאליו תקפוץ? קיץ או חורף? לא משנה, נו. אני מת לסקי, לא עשיתי שנתיים סקי, אני אוהב סקי. תלוי מאוד בדיאטה. אם הדיאטה תאפשר
כזה משהו אקזוטי, להסתובב כאילו בלי חולצה וזה, יש מצב? אם לא, פתחי, אתה בדיאטה? תיירות. כן. אז זה לא תקופה להיות לידך. למה? כי לא כיף להיות ליד אנשים בדיאטה. יהיה אוכל, יהיה ממתקים, יהיה סנדוויצ'ים, מה תדאג? ניתן בראש. אוקיי, טוב, אז אנחנו חייבים לדבר קצת על העניינים הפוליטיים. אתמול, מה שנקרא, הממשלה ניצלה באור שיניה, לא יודעת כמה זמן זה יחזיק, כמה זמן עוד יהיה אפשר להנשים את הממשלה הזו, אבל כרגע לא... זה יחזיק 120 יום, ליטל. כן, זה יחזיק בדיוק, או פחות. אבל כרגע לא הולכים לבחירות. גנץ ונתניהו, אחרי כל מסכת מסיבת העיתונאים שלו ושל גנץ, החליטו שלא הולכים לבחירות. ומצטרף לנו עכשיו יריב אופנהיימר, נציג השמאל בפאנל, לשעבר מזכ"ל שלום עכשיו. מה שלומך, יריב? היי, מצוין, מה קורה? טוב להיות פה. ערב טוב. לא רוצה להגיד ברוכים הנמצאים, אבל זה כל העולם במה, זה רך טבעי שאנחנו פה. כל העולם במה. אתה שמח שהממשלה הזו תאריך ימים? שאלה מורכבת, כי אני לא חובב של הממשלה הזאת, מצד שני אני ישראלי שלא רוצה לראות מערכת בחירות בעוד כמה חודשים. אני כן הייתי רוצה לראות את הרוטציה, אני כן הייתי רוצה לראות ההסכם הזה מתממש, אני כן רוצה לראות ממשלה שמחויבת לטפל בקורונה, זה הכרח, אבל אני חושב שהאופציה הלכת לבחירות הייתה אופציה באמת לא טובה למדינה. אולי טובה פוליטית למי שרוצה לראות את נתניהו יורד מהבמה, כי יש קונסטלציה כזאת, אבל היא לא בשורה טובה למדינה, ולכן אני כן מרוצה שבסך הכל נמנעו בחירות, ונתניהו לא השיג הישגים יוצאי דופן מהמשבר הזה. וכשאתה יודע שהממשלה הזו לא מתפקדת, אין ישיבות ממשלה כבר שלושה שבועות, שברור שלא יעברו כל מיני החלטות חשובות בתקופה הזו, אני חושב שממנפים את העניין הזה שלא מתפקדת. לא יודע, אז אני אפתיע אתכם. אומרים את זה לשני הצדים, אגב, פתחי. בסדר, אומרים לשני הצדים. הם שניהם שחקנים פוליטיים שרוצים להראות לצד שלהם, בטח ובטח כחול לבן, אחרי כיתונות הביקורת וההכפשות שהם עברו, הם צריכים להראות לצד שלהם, זה אפילו לא הצד של יריב, אבל הם צריכים להראות, אנחנו נלחמים בו, אנחנו מפרקים לו את הצורה, אנחנו מנצחים, ניצחונות פה ושם. וזה מייצר הרבה פעמים אווירה של הכל תקוע. אני לא חושב שזה נכון, וגם אתמול הערכה הזאת של 120 יום מוכיחה שבסוף אפשר גם לגשר. זה חורק, אבל אין, זה לא דברים מהותיים, את יודעת, וברגע הסכמי שלום כאלה, בוא ניקח את הדברים בפרופורציה. אני קודם כל מעדיף ממשלה לא מתפקדת, מאשר ממשלה שמתפקדת רע, ועושה דברים רעים. אני חושב שלכחול לבן, אני לא תמכתי בכניסה שלהם לממשלה, אבל יש מה להציג היום. כן. הם יכולים להציג לציבור את זה שהם שומרים על תיק המשפטים, ושומרים על מערכת המשפט, על זה שהם נאבקים שיהיו הפגנות בבלפור, ושלא יצומצם חופש ההפגנה. הם עושים לנתניהו חיים קשים, וראינו את זה גם ביממה האחרונה. וכל הנאומים של נתניהו הקשים נגד כחול לבן, מבחינתי זה תשדיר בחירות מצוין לכחול לבן, הם יכולים להוכיח, הנה, אנחנו גורמים לו להזיע, אנחנו לא נותנים לו לשחק בנו. יש באמת כבר התכנות פוליטית לכחול לבן, אחרי שהם בגדו בציבור הבוחרים שלהם, הפרו את הבטחת הבחירות, הלכו עם נתניהו, יש לגנץ בכלל סיכוי עכשיו אם הוא הולך לבחירות? אני בדעת מיעוט, עד היום שמרתי אותה לעצמי, הגיע הזמן להגיד אותה בחוץ, אני ממש לא מספיד את כחול לבן, ולא את בני גנץ, אני חושב שהוא קיבל הזדמנות להשפיע מתוך הממשלה, והוא משפיע. שוב, אני חושב שמלכתחילה המהלך זה היה שגוי, אבל בדרך, בצורה שהוא נעשה עכשיו ובלקחים שהופקו במאה הימים האלה יש לו הישגים. נושא הסיפוח, שאני התנגדתי מאוד, כחול לבן יש להם מניות בזה שאין סיפוח בנושאים המשפטיים, גם בנושא של המרחב הדמוקרטי יש להם קבלות. אגב, לא בטוח שרק כחול לבן סיכלו את נושא הסיפוח, כי גם מתיישבי יהודה ושומרון עמדו על הרגליים האחוריות, כדי שזה לא יקרה בקונסטלציה הנוכחית. אבל ברגע האמת, להערכתי, מועצת יש הייתה מברכת גם על סיפוח של בית אחד אירוע תקדימי. נכון. זה היה סוג של בזר שניסו למשוך, אבל אנחנו יודעים שהאמריקאים מאוד התעניינו במה שקורה כאן, וכשהם הבינו שכחול לבן מתנגדת, זה נתן רוח גבית לקושנר להוריד את הסיפוח מסדר היום, ואז כבר הגיעו הדברים האחרים. אני חושב בעניין הזה שאתה צודק לגמרי, אני חושב שהם ממעיטים בפעולות החבלה שלהם מאחורי הכלים. אנחנו גם יודעים, מי שקצת בעניינים... אתה קורא לזה חבלה, אני קורא לזה מניעה, לא, או מימוש הבטחותיהם לבוחר, כי הם הבטיחו לשמור על הדמוקרטיה. נכון. וכו'. אני חושב שבנימין נתניהו לא ישכח מהלכים כאלה של אופוזיציה מתוך הקואליציה. הוא אמנם לא ישב על זה יותר מדי, ולא אמר, תרפדו לי, אבל אני בטוח שבבלפור ובישיבות סביב העניין הזה, הוא דפק על השולחן ואמר, לא יכול להיות. זה היה ההסכם, גם אם זה לא בהסכם, זה היה הסכם הג'נטלמני לכניסה לזה. אתם לא מתערבים בנושא החלת הריבונות, והם פשוט, במיוחד גבי אשכנזי, והיה הקשר שלו לקושנר, במיוחד
תרפדו, באמת תרפדו, הם מתגאים בזה. אני רוצה אבל להוציא מהארון עוד דעה שהיא לא פופולרית, או לא מקובלת. לא פופולרית בשמאל? לא, לא מקובלת, הערכה. אני לא משוכנע שנתניהו ירוץ לבחירות בעוד 120 יום, אני לא כך רואה מה הולך להשתנות בעוד 120 יום, אני חושב שנתניהו חושש מאוד מבחירות, גם חלשות של הגוש וגם התחזקות של בנט שיכול להרוק וללכת לגוש השני. כלומר, מה שאתה אומר שמבחינתו של ראש הממשלה נתניהו אין שום בעיה שבני גנץ יהיה ראש ממשלה? בוודאי שיש, אני חושב שהוא מאוד לא רוצה להגיע לנקודה הזאת, אבל כשהוא ישאל את עצמו האם נכון ללכת לבחירות שבסופם אני יכול להיות מחוץ למערכת הפוליטית, או נכון לי לשבת להתייבש שנה וחצי ראש ממשלה חליפי, אני לא יודע, בואו נגיע. אני חושב שמי שמיד טוען שבעוד 120 יום בטוח בחירות, אותם אנשים שחשבו שעכשיו אנחנו הולכים לבחירות, אני בכלל לא משוכנע שזה המצב. תראה, להבדיל בבני גנץ, נתניהו עובד יום יום בקשר שלו עם הבוחר, ולדעתי הוא כבר נכנס כבר למוד של בחירות. אתה תראה את כל נושא ביבי גורר אותו באיזשהו מקום. כלומר, נתניהו הולך לשוק מחנה יהודה, מתראיין לכלי התקשורת, מכנס מסיבות עיתונאים, כל האווירה בשבועות, כל האווירה בשבועות האחרונים, זה היה איום דרך אגב שקוף מדי שגרם דווקא להרגיש את ההפך. אבל תראו, נתניהו הוא בבחירות יומיומיות, והוא מייצר כל הזמן עניין סביבו, והוא מנצל את הכוח ואת המעמד של ראש הממשלה בצורה מקסימלית. אתה שוכח אבל לעוד משהו, אתה יודע. את מה? עכשיו, ב-120 יום האלה, אם אתה תראה, אם האזרחים יראו באמת הסכמי שלום ודברים שקורים מהכיוון שעד היום הרגילו אותנו, של השמאל, של בוא לעשות שלום, והוא עושה שלום אחר ומשנה את הפרדיגמה. אבל זה היה ככה גם לפני הבחירות הקודמות. לא, אבל לא, אבל כשאת מתחילה... אלה היו חמש שנים מדהימות לנתניהו בזירה המדינית. כשאת מתחילה לראות הסכמי שלום... ביקור של מודי. לא, אבל זה לא, זה אין את המילה שלום. אני אסביר לך למה פעמיים ביבי מפסיד מזה. פעם אחת הוא מפסיד מזה, כי את הבייס שלו לא עניין הסכם שלום עם האמירויות, עניין הסיפוח. וברגע שהסיפוח ירד, יש לבנט שם מיילג'. והדבר השני, בסוף יש איזושהי ציניות, כי הציבור בישראל לא הרגיש עד היום שהוא במלחמה עם המדינות האלה. זה בהחלט נקודות זכות לנתניהו. אתה יריב אגב מברך על הסכם השלום הזה? אני אגיד לכם תשובה. אני מברך ואני שמח בו. ואתם רוצים לדעת למה אנחנו כועסים? כי אנחנו רואים את נתניהו משתמש בהסכמי השלום האלה על מנת לנגח את הסכמי השלום עם מצרים שבגין עשה, ולהגיד אני עושה טוב יותר, הוא עושה סרטים כאלה. הוא לא אמר סרטונים. שהוא עושה טוב יותר, הוא אמר שהוא... הוא עשה סרטון ועשה מודעה שבה הוא מראה את הסכם השלום עם ירדן ועם מצרים, ואמר זה הסכמים של שטחים פורת שלום. כי אולי הבנו, והנה... כי אולי הבנו את המזרח התיכון, הבנו איך המזרח התיכון עובד, הבנו שאולי כוח עובד יותר מלהראות חולשה ומסירת שטחים. לכם בגרון. שאותו בנימין נתניהו, מי שבעיניכם ניסיתם לסמן אותו כמתנגד לשלום ולא פועל בעניין הזה ולא עושה מסע ומתן ולא באמת יכול גם להעביר 10 שנים, אבל זו לא רק הנקודה, פתחי, אני חושבת שיש כאן בעיה עמוקה יותר, שהשמאל במשך שנים התרגל לכופף ראש, להבין, להראות לצד השני שאם הוא רק ייתן למסור שטחים, אבל אם זה רגע, תנו לי רק להשתים את המשפט, שאם רק ניתן שטחים, נמסור אדמות ארץ ישראל, אולי האויב הערבי לא יקה בנו. והנה למדנו שאפשר לעשות שלום ממקום של כוח. אבל האויב איחוד האמירויות עד היום לא יקטה בנו, ואף אחד בשמאל לא חושב שישראל לא צריכה צבא, או שאנחנו לא צריכים להפגין כוח, או לא צריכים בריתות אסטרטגיות. בסוף האידיאולוגיה של השמאל לגבי הסכסוך הישראלי ערבי הוא שצריך לפתור את השאלה הפלסטינית, והשאלה הפלסטינית לא מדברת רק על כוח. אבל גם העולם כבר לא מתעניין בשאלה הפלסטינית. אבל אני מתעניין. גם העולם כבר מבין שזה לא הפתרון. כשאני מחזיק ושולט בעם אחר, גם אם זה לא מעניין אף אחד בעולם, אותי זה מעניין, וזה מעניין אותי גם מסיבה שזה לא ערכי מוסרי, וגם מסיבה שבסוף החיילים שלנו, הילדים שלנו, בשעה הזאת, מסיירים ביהודה ושומרון, הם לא מסיירים בייחוד האמירויות, הם מסכנים לא את עניין. חייהם, איטל, ומצטרפים למסתערבים במזרח ירושלים, לא שלום, בדובאי. גם אם הוא יעשה שלום עם איראן, זה לא מעניין אותם, יש להם אג'נדה אחת, רק לא ביבי, לא, הם לא יכולים לראות אותו, הם לא יכולים לראות אותו מאז תקופת אוסלו ורבין, ומבחינתם זה לא משנה איזה שלום הוא יביא ואיך הוא יעשה את זה. בכלל לא עניין של השטחים, לא שטחים, או שמה שיריב מדבר פה על בואו נעשה את זה עם הפלסטינים. כן. הוא, האיש הזה, לא בא להם טוב בעין, ועכשיו אני גם רוצה להזכיר, מלהיות חבול ומוכה עם ביקורת על הניהול בקורונה, כן. או על הרצפה וכל ההפגנות, פתאום
מתרומם עוד פעם כאוף החול, וזה... אז אני רוצה באמת לדבר על ההפגנות, כי אמרת רק לא ביבי, ובני ציפר כותב היום איזשהו פוסט שהוא מאשים את המפגינים שם, הוא אומר זאת מחאה אשכנזית, כך הוא קורא לה, קורא לזה אספסוף אשכנזי. יש טענה שאומרת שהמחאה הזו היא לא נגד ביבי, אלא מחאת ישראל הראשונה בישראל השנייה, במה שביבי מייצג, במה שבוחריו, בהגמוניה האשכנזית, במה שבוחריו מייצגים. אתה מסכים עם התיאוריה הזו? אתה חושב שיש דברים בגו? תראו, אני לא מסכים, אבל אני גם לא בעמדה שאני צריך להצטדק ולהגיד, לא, המפגינים האלה הם רק אנשי מזרחים שבאו מעיירות פיתוח. המפגינים האלה זה ישראלים שבאים להפגין. גם אם הם באים מתל אביב, גם אם מירושלים וגם מבית שאן, זכותם להפגין, ואני מכבד אותם כאנשים. אני לא אוהב לשים כל הזמן את האנשים בתוך איזה קטגוריה וככה לפסול את דעתם ולהגיד שהם לא חשובים. גם, אני אגיד עוד פעם דברים, לא, גם דעתם של אשכנזים נזים נחשבת במדינת ישראל, וגם דעתם של תל אביבי. השאלה אם המחאה הזו מגיעה ממקום עמוק של הזיזו לנו את הגבינה, לקחו לנו את ההגמוניה. אני חושב שהעוצמה של המחאה הזאת, לא רק בבלפור, גם בגשרים בכל הארץ, בכל כך הרבה לוקיישנים, אני חושב שלא יכול להיות מגזר שמוציא כל כך הרבה אנשים בצורה כל כך אינטנסיבית. בוא נעשה סדר. זה גדול מזה. ואם זאת הייתה מחאה כל כך קטנה ולא חשובה, שכמה עיגולים, אז כנראה שלא היינו מדברים עליה כל כך הרבה. מדברים עליה כל כך הרבה כי היא עוצמתית, כי יש שם קבוצה גדולה. ואתם יודעים, או שזה משרת את התקשורת, המחאה הזו נגד ראש הממשלה. הרי בכלל במחאות, רוב הציבור נשאר בבית, הוא לא בא פיזית למחאה. מה המחאה עושה? מחאה גורמת לבן אדם שיושב בבית להגיד, וואו, כל כך הרבה אנשים חושבים שביבי צריך ללכת, גם אני חושב. ואני אומר לכם שהמחאה הזאת לא צריך לספור אותה רק על מי שמגיע, אלא גם ההשפעה הציבורית שלה על האנשים שנשארים בבית. אין בעיה. תקשיב, קודם כל, המחאה הזאת היא לא המונית, והיא לא מדינה במחאה, והתקשורת עובדת לטובת המחאה, והכתבים שמסקרים משם ממש לוקחים חלק, ראינו גם את התדרוכים, זה פשוט מזעזע לראות איך לוקחים, איך תקשורת שאמורה לשדר ולשדר לנו מצב מסוים, פשוט לוקחת חלק בוטה בעניין הזה. אבל הנה, גם אנחנו מדברים עליהם עכשיו. רגע, תן לי לסיים. סיפור גדול. רגע, וזה גם קשור גם ללינץ' הזה שעושים עכשיו על השוטרים ועל משטרת ישראל, שזה ביזיון בכל שבועות ההפגנות האלה, באמת למצוא מקום אחד שבו אותו סגן ניצב, נכון? אותו סגן ניצב קצת איבד את זה, אז מה, ירקו עליו, משכו לו בזה, אז הוא הוריד איזה אגרוף למפגין. תעשה גוגל, רק אני אומר לך, תעשה גוגל, פעילי ימין, שוטר, הודח, פיצויים וכולי, אתה תגלה, אני אומר לך כי עשיתי עשרות תוצאות, כולל איתמר בן גביר, של שוטרים שלא רק שהתלוננו עליהם במחש, תבעו אותם אזרחית, גרמו להם לעזוב את המשטרה, על כל פינוי לא מנומס שמתנחל. שוטרים וביזה. למדו מהימין. אתם צריכים להתבייש בזה, כי אתם יודעים, אתם עושים נזק לאנשים שבאים בקורונה, שוטרים, נחשפים לחלקם האנרכיסטים האלה. שהתנהגו בצורה ראויה. והם מסכנים את החיים שלהם, צריך לומר. בדיוק, בדיוק. וזה פשוט ביזיון, ואנחנו רואים לכם את זה מקילומטרים. אוקיי. יריב אופנהיימר, תמיד כיף לארח אותך. תודה רבה שבאת אלינו. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. מיד אחריה יהיה כאן רמי מאירי לדבר על הציור שהסירו מחוף מציצים. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, אנחנו כאן מרחבת הבימה, אני כאן עם נועם פתחי, ערב טוב, איזה כיף שאתה כאן. אנחנו ממשיכים עם כל העניינים הבוערים של סדר היום, ומצטרף אלינו עכשיו רמי מאירי, המאייר, הצייר, האומן. האליל, אני חייב להגיד. ששמו הולך לפניו, רק המיקרופון, שנוכל לשמוע אותך. כולנו עקבנו אחרי הסערה של מחיקת הציור שלך מחוף מציצים. מחליט רון חולדאי בעקבות פרשת האונס למחוק את הציור כי מדובר בציור פוגעני של ילדים שמציצים למלתחות. איך הגבת לדבר הזה? קודם כל אני עוקב אחרי זה כל הזמן, וזה מה שמעניין. אמנות היא כל הזמן משתנה וכל הזמן היא מעניינת, וקוראים לי הרבה דברים בחיים, והנה קרה משהו כזה גם כן. סך הכל אני צייר שמצייר את הציורים שלי להנעת האנשים בעיר. הציורים באו כמענה לחיים שלנו פה במזרח התיכון, במקום הכי לוהט בעולם, כדי לתת חיוך לאנשים. זה התחיל ב-1980. ופתאום יש כמה אנשים שלא מחייכים, ואז אני מסתכל ואני רוצה לדעת למה ומה אני יכול לעזור. אז בהתחלה היה גרפיטי וחורים, לא הבנתי על מה המאומה, ואחרי זה התחלתי לבדוק מה המאומה. והבנתי שפגשתי את הפעילות שעשו את זה, ישבתי עם אחת מהם, ואז הבנתי שאני חייב לעזור פה בעניין. ועכשיו, עם כל המאומה הזאת שיש כרגע, אני מאוד מאוד
חושב שצריך לתת חינוך. אז קיבלת את זה בשלוות נפש, את המחיקה של הציור? לא, קודם כל אמרתי, בוא נשאיר את הגרפיטי הזה, ניתן במה לכל ה... לתגובה הזאת. דברים המזעזעים האלה, באמת. איך אומרים, זה לא דבר שחורים אפשר להקל ראש בו. אבל אני רוצה לשאול אותך שתי שאלות. קודם כל, עובר לך בראש, יש לי כל כך הרבה ציורים בתל אביב, בעולם, אני מצייר. אני יכול אולי למטרה טובה שלא תשדר הצצה למלתחות, למרות שמדובר באמת ציור די תמים של ילדים. אבל אני חייבת להגיד משהו אחר, פתחי, כי אנחנו חיים בעידן שבו... לא, בהחלט, למטרה טובה, אני כן הייתי משנה כל דבר, בהחלט. אנחנו אבל חיים בעידן שבו כל פרסומת שנייה היא עם תוכן סקסיסטי, ומחפיצה נשים, ונשים במכנסונים שמוכרות לנו מיץ תפוזים, וכאילו מה ההבדל בין... קליפים. וקליפים שמחפיצות, אגב, לא רק נשים, גם גברים. אז להיטפל לציור, השאלה היא איפה נמתח הגבול, כי זה בכל מקום. זה גם השאלה, איך רואים, אני ראיתי שכל העסק הזה גם כן, לא רק יושב בארץ, אני רואה בבי-בי-סי כתבות, ואני רואה את זה, כולם מסתכלים אלינו בעין בוחנת איך אנחנו מתנהגים. אני חושב שבחוץ לארץ זה לא קורה כל כך, אולי זרקו את הפסל של קולומבוס למים, אבל את הפסל של דוד הוא נשאר ועומד איך הורים ערום ובכיכר פירנצה ועוד הרבה אחרים. אני רואה בזה משהו אחר, אני רוצה לשאול אותך, אולי זה העניין הזה, יש משהו, יש דברים שהם אייקונים, סימבולים, אתה יודעת, אני בא מתחום הפרסום. להוריד ציור כזה או למחוק אותו, או שהתמונה שיוצאת של מישהו עם גלגלת מוחק ציור כזה, זה קמפיין מבחינתי, זה קמפיין העברת מסר של אנחנו כחברה הגענו רחוק מדי, ואפילו רמי מאירי עם הציור הכי, אנחנו צריכים להתחיל... ואולי מה שהיה מתאים לשנות ה-80 כבר לא מתאים היום. אנחנו צריכים להתחיל מהבייסיק, מהחינוך, מהילדים, שלא אין דבר כזה להציץ לילדות במקלחות. זאת אומרת, אני ראיתי בזה, בעוד הרבה אנשים אמרו... שזאת עבירה פלילית. לא, כן, אבל בעוד הרבה אנשים אמרו, עוררו שערה ואמרו, איך זאת אמנות ומוות ליהודים זה משהו שהוא לא... זאת אומרת, התחילו להשוות, אני אמרתי, אם אני רמי מאירי, אני עושה סרטון שבא ואומר, אהבתי מאוד שהלכתם לציור הכי תמים הזה וחינכתם את הציבור מגיל מאוד מאוד קטן, אולי זה צריך להגיע גם להיכנס לבתי ספר. זה מה שרציתי לעשות. רציתי לעשות על הציור הזה, להפוך אותו. ברגע שהוא הופך להיות במה, ובמה לפעילות, זה אש המקום הזה. אף ציור לא קיבל אפילו בארץ שום במה כזאת חזקה. בוא ניקח את הבמה החזקה הזאת ונפעל דרכה. אתה הולך לצייר ציור חדש? אני מניח שבסופו של דבר, חורים יהיה ציור חדש, חורים, אני מניח שהעירייה בטח אולי תחליט, אני לא יודע, אני לא יודע מה החלטות של העירייה, אבל אני, חורים, בתור אמן רחוב, זה מה שאני הייתי מחליט. אבל אני לא גוף גדול. גוף גדול חושב אחרת. אני הרבה יותר גמיש, אני יכול בשטח לבוא ולעשות סוויץ' ולעשות את הדברים האלה. זה עושה לך חשק להיות קצת יותר בנקסי, מישהו שמצייר עם אמירה? בנקסי יותר צעיר ממני, אני רואה הרבה עבודות שלי אצלו. לא, אני לא מדבר מבחינת... גם המציצים, יש עצמם אצל בנקסי, הוא עושה לצייר אותם חמש שנים. מבחינת כישרון אתה לא רואה אותו, הכל בסדר. אבל אני אומר, אני רואה נגיד את הציור המאוד מפורסם הזה. הציורים שלך הם לרוב בלי אמירה פוליטית מאוד חזקה או חברתית. ממש לא, ממש לא. לא. אין פוליטיקה בחיים שלי. אז זה מה שאני שואל, האם שערה כזאת ומשהו שמתעורר עושה לך חשק, אולי אני אתחיל לצייר דברים עם אמירה יותר חזקה, דברים משהו במסגרת קמפיין המיטו? בטח לא פוליטיקה ולא במדינה המשוגעת הזאת שאחד רוצה לאכול את השני. אנחנו הגענו למצב מטורף כזה, כמו נתניהו. אנחנו הגענו למצב מטורף במדינה הזאת. אתה יודע מה, אני בחיים לא ראיתי את כזה דבר. רגע, אבל אני הולך ברחוב וזה אומר אחד שמאלי ואחד ימני, ואני אומר להם, רגע, אנחנו ישראלים, מה קרה לכם? איפה אנחנו ישראלים? יש משהו כל כך יפה בגישה הזו, וצריך גם לספר לצופים שהציורים שלך נמצאים בכל פינה כמעט בתל אביב. מה שרציתי לעשות, לעשות happy end, שיראו שיש פתרון שפתאום כולם מרוצים ממנו. הנה, יש דוגמה לפתרון שכולם רוצים ממנו. כן, אבל אני רוצה להגיד, אתה יודע, לא כל דבר צריך להתחיל. אתה לא צריך לעשות מיצג נתניהו והסעודה האחרונה. אני לא רוצה לגעת בדברים. לא, אני מבין, אני ממש, זה המסר עבר. אני לא רוצה לגעת בפוליטיקה, אבל אל תגור אותי לדברים האלה. לא, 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 אני אומר, אבל יש סוגיות חברתיות, סתם אני אומר, טבעונות, הטרדות ותקיפות נשים. אני לא יודע מה, במחאת האתיופים, דברים שאתה כן יכול להיכנס אליהם, לעורר מחשבה דרך ציורים. אבל זה לא דרך המחשבה שלי, המחשבה שלי לעורר הומור ברחוב. אז זה לא שינה אותך. אנחנו חיים במתח, ואנחנו צריכים לקבל, כשאתה הולך ברחוב אתה מקבל הומור, זה הצד שלי. אתה בדרן. כן, אני רוצה שכולם יאהבו אותי, זה מה שאני רוצה. אז כן חשוב לי לשאול אותך, אם לא הרגשת שיש איזה מוסר כפול או תחושת טהרנות מהמחיקה של הציור שלך, כשבכל פינה אנחנו רואים תוכן סקסיסטי כזה או אחר. את כל זה אני קורא בטוקבקים, ואני קורא בתגובות, ואני רואה מה שזה, ואני יורד לים, ואני שואל את האנשים, והתקשרו להם העירייה לפני מה שהם עשו. והם אמרו לי, תשמע, אנחנו החלטנו לעשות את זה. אני לא יכול לעצור את העירייה. מה התגובה הראשונית?
מה התגובה הראשונית? כן. תשמע, חורים, אני חורים, לא יכול להיכנס לעירייה בעניינים. הם רוצים לקחת את האש אליהם, בבקשה, למה לא? אבל אתה נורא מפחד מהאש, זה יוצא מכל אש. לא, אני לא מפחד מהאש. שחס וחלילה לא ידבק עליך משהו. רציתי לתרום למשהו, כן? תגיד, זה רכוש עירוני. מה החלום שלך? יש איזה משהו שעוד לא הגשמת, מקום שהיית רוצה לאייר עליו, איזה קיר בעולם? אוי, החלום שלי היה שלא היה את הקורונה, והייתי עושה את כל העבודות שהיה לי עכשיו בקיץ לעשות. הייתי צריך עכשיו לגמור בכאן, בריברה. היה לי עבודה בבוגוטה מורד מעניינת, אבל אני עושה בתל אביב, וזה גם אני עושה את החלום שלי. אני נהנה מכל רגע. יש לי שאלה. אתמול בנחלת בנימין. כיף, אני חי את החלום שלי, אין לי מה להעלם אותי. איזה כיף. יש לי שאלה, תייר שמגיע מחול ופוגש אותך ואומר לך, אוקיי, אני רוצה ללכת לציור שאתה הכי אוהב, הכי מרשים, לאן שאתה שולח אותו? כתובת, לאן? זו שאלה עצובה, כי כל יום בסטודיו שלי בקרם שהיה, היו מגיעים לפחות איזה 500 תיירים, קבוצות. הדבר הראשון שהיו מגיעים לארץ, הם באים לכותל המערבי. לכותל המערבי, אני מדבר על צד מערב בזה. רק שלא תרצה לצייר. ממקסיקו, מארצות הברית, אני הייתי עושה סדנאות מהממות. אני פותח את הבוקר בריקודים, נותן לכולם את כל האנרגיה שלהם. אנשים אומרים לי, תשמע, זה הדבר הכי חזק שהיה לנו פה בביקור בארץ, אבל יחד עם זה הם רואים את כל העבודות שלי יחד עם זה. אבל אם היית צריך לבחור ציור, יש הרבה דברים. ציור אחד. עצוב לי שזה לא קיים. לאן אתה שולח את הנהג מונית עם התייר? ציור אחד. אם הוא בסביבה שלי, אז הוא רואה שבסביבה שלי. זאת אומרת, הסטודיו היה בקרב התימנים. כולם היו בניי, הוא אוהב את כל הציורים במידה שווה. אם לא, יש ציורים מודרכים, יש מלא. ענית יפה, ענית יפה. רמי מאירי, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה, שערב נפלא. שרק תמשיך לצייר ולעשות לנו שמח ברחובות תל אביב. אני מבטיח שכך יהיה. ושיהיה לנו רק טוב במדינה הזאת. אמן. תודה, אתה אחלה. עכשיו אנחנו עוברים לעניינים קצת פחות נעימים, המתיחות בעזה, שוב בלוני תבערה, שוב צהל תוקף בעזה, ואנחנו רוצים להתעדכן איתך, ברוך ידיד, ראש הדסק שלנו לענייני ערבים, אתה שם באולפן בירושלים, אנחנו יודעים שהנציג הקטרי מגיע שם לרצועה, האם הוא זה שיביא את הרגיעה, האם חמאס מצפה שיגיע עכשיו הכסף? ערב טוב ליטל, נכון, השגריר מוחמד עמדי בדרכו לרצועת עזה, הוא עדיין לא הגיע, והוא כפי הנראה מחזיק איתו סכום כסף גדול יותר, קרוב ל-40 מיליון דולר, כפי שהחמאס ביקשה. גורמים ברצועת עזה וגם בתקשורת הערבית, הם מדברים על כך שזוהי למעשה נקודה שממנה ניתן יהיה לחזור לרגיעה, או לפחות להימנע מהידרדרות. וצריך לציין שעמדי מגיע למרות שברצועת עזה מוטל מאתמול בלילה עוצר בגלל התפרצות הקורונה. צריך לומר דבר נוסף, למרות שביומיים האחרונים אמרו ועדות השונות שמפריחים את בלוני התבערה והנפץ לישראל שהם יקבלו את עמדי ברגיעה, הרי שהיום הזה עמד בסימן של למעלה מ-50 שיגורים. כעת כאשר עמדי מביא אותו את סכום הכסף, תוכל חמאס בין השאר לשלם לאנשיה 60% מהשכר שלהם, בעוד שהם מקבלים היום רק 40%, מה שאומר שכפי הנראה לפחות בעניין הזה חמאס בא על סיפוקה. אבל מה שקורה למעשה בעניין הזה הוא הרבה מעבר לסיפור העזתי. הנה, במקום שבו נכשלה רק בשבוע שעבר, המשלחת המודיעין המצרית, דווקא הקטרים, ולא בפעם הראשונה צריך לומר, הנה דווקא הקטרים, אלו שמצליחים. יש בין השאר טענות בתוך החמאס, גם בתוך הרשות הפלסטינית, שהחמאס בהכרח מנסה לתת לקטרים תפקיד מפתח גדול יותר ברצועת עזה על חשבון המצרים, בטח כאשר חמאס הולכת בקרוב לבחירות וקטר היא זו שבין השאר תממן חלק מהמתמודדים. אבל התופעה שאנחנו רואים, חדירה של הקטרים לתוך הזירה הפלסטינית, דיברנו כאן בימים האחרונים על החיבוק הטורקי לאבו מאזן בצד השני, אנחנו רואים פה למעשה תופעה שהיא רבת משמעות. כשאנחנו יודעים, ברוך, שיש גם איזושהי התפרצות של קורונה בעזה, וחמאס מחליטים על סגר של 48 שעות. נכון, למעלה מ-19,000 שוטרים של החמאס כבר אוכפים את הסגר מאתמול בלילה, לאחר שארבעה בני משפחת אבו נדה ממחנה הפליטים אל מורזי התגלו כנושאי הנגיף. זו הפעם הראשונה שבה תושבים שלא נמצאים בתוך מרכזי הבידוד, כלומר שלא הגיעו מבחוץ, הם אלו שנושאים את הנגיף. גם המשפחה הזו נדבקה כפי הנראה על ידי תושבת הרצועה שהגיעה מטיפול רפואי בבית החולים מוקסד בירושלים. אבל אם אנחנו חושבים שהדבר מרגיע את הרעב ברצועת עזה, הנה היום חוזרים אנשי הג'יהאד האסלאמי על דבריו של יחיא סינואר מגל ראשון של הקורונה ואומרים, אם ישראל לא תאפשר לנו לנשום, אנחנו ערבים לכך שגם בישראל לא ינשמו.
גם חמאס, גם ג'יהאד האסלאמי פונים גם לרשות הפלסטינית וגם לקהילה הבינלאומית, כן, כדי להסיר את המצור. הלחץ הפנימי על החמאס גובר בעניין הזה. אם באמת הזכרת את הג'יהאד האסלאמי, אתמול נהרגו ארבעה פעילים באיזושהי תאונת עבודה, מה אנחנו יודעים על מה שהיה שם? נכון, ארבעה אנשי סריה תלקוץ, זאת הזרוע הצבאית של הג'יהאד האסלאמי, נהרגו אתמול כאשר הם נמצאים ליד מה שמוגדר כמרבץ טילים או כמרבץ רקטות. ג'יהאד אסלאמי פרסמו שהם היו במהלך פעילותם הג'יהאדית, הוא גם אומר שהם השתתפו בסבבי האלימות האחרונים מול ישראל, וכאשר הם עסקו בין השאר אולי בהתקנת טיל או בתחזוקה של טיל, אולי אפילו עמדו לשגר, הטיל הזה מתפוצץ ומביא למותם. הלווייתם מתקיימת הבוקר ברצועת עזה, למרות כל עניין הקורונה, מאות רבות, אולי אפילו אלפים, היו בהלוויה הזאת. ברוך ידיד, ראש הדסק לענייני ערבים, תודה רבה לך על העדכון הזה. תודה ליטל, להתראות. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך נדבר על פרשת האונס שמסעירה את המדינה, ננסה לשמוע עוד זוויות מעניינות לדבר הזה, הפסקה קצרה, מיד חוזרים. אנחנו חזרנו, אנחנו כאן בתל אביב ברחבת הבימה, אני כאן עם נועם פתחי, ומצטרפת אלינו עכשיו עורכת הדין טלי גוטליב. אהלן חברים, מה שלומכם? אנחנו בסדר גמור, תשמעי, פרשת האונס המזעזע באילת, שאין בן אדם בישראל שלא הזדעזע ממנה, הפגנות בכל הארץ, אני חושבת בצדק רב, הפגנות שאומרות... תמיד צריך להזכיר, ילדה בת 16. ילדה בת 16, הפגנות בצדק רב שאומרות, חברים, מה קורה עם החברה, מה קורה עם התרבות, ואת הצגת לא מעט מקרים דומים, מקרי האשמות אונס דומות. אז אני רק אומר לכם ככה, מ-20 שנות עבודה שלי וותק בתוך מקצוע עריכת הדין, בתיקים האלה בין השאר, שבהם יצאו בכותרות פומפוזיות של אונס בשיטת התפוז המכני, לדוגמה, אונס בהרצליה, תיקים שנראו אונס בהרצליה שאת הצגת את הנשמים. אני מדברת רק על מה שאני הצגתי, ואני אומרת לכם שאנחנו צריכים להזהיר את עצמנו, כי אף אחד לא יטען שאונס הוא לא מזעזע, אונס הוא מזעזע באשר הוא, אין בכלל שאלה, ולא משנה, אף אחד לא יטען אחרת. אבל אני רוצה לומר לכם ככה, משטרת ישראל נותנת לנו דוגמה מאלפת איך מחרבים תיקי חקירה. למה? משטרת ישראל מלמדת אותנו, עוד פעם, נותנת לנו דוגמה כמה בינונית היא באופן שבו היא חוקרת, היא מדליפה דברים לתקשורת, שאין מאחוריהם דבר או חצי דבר, או שיש מאחוריהם דבר וחצי דבר. מה זה רלוונטי? את בטח מדברת על ה-30 איש, אני אגיד לך ככה, זה בכלל לא משנה המספר, בוא אני אגיד לך דבר כזה, משטרת ישראל שבעיניי מחרבת תיקי חקירה, כך דוגמה, הובילה למעצר את מנהלת בית המלון, ואני לא מייצגת בתיק הזה, הובילה למעצר את מנהלת בית המלון, ובית המשפט קובע שאין בדל של חשד סביר נגדה. מה שזה אומר לך, שמשטרת ישראל, תיקים מהסוג הזה, שיש להם הד תקשורתי רחב, היא מרצה את דעת הקהל. היא מובילה למעצרים את מיותרים. לא, את יודעת שלא הייתה, שלא הייתה השמדת ראיות בבית המלון? אני יודעת שבית משפט לא אני. לא אני, שופט בישראל, לא אני, קובע שלא היה חשד סביר נגד מנהלת בית המלון. חשד למה? אז אולי, אז אני רוצה רגע לומר לך משהו. חשד למה? אבל תדייקי, כאילו, את באה לפה עם כל האנרגיות. חשד לאיזה אנרגיות, בוא אני אגיד לך מה יקרה לאנרגיות שלך חלילה. אם מישהו ידבק, ידביק אליך איזושהי אשמה. לא, אין בעיה, אני אבל רוצה להבין מה את אומרת. לא היה חשד לשיבוש ראיות? אני רוצה לומר לך ככה, היה או לא היה, אני לא שופטת, אני לא מכירה את הראיות. חכה אתה, כי אתה עיתונאי. בוא, היא נעצרה ושוחררה כלאחר שנעצרה. אבל אני לא מבין מה הטענה שלך. שיבוש של... נועם, תקשיב לי מה הטענה שלי. הטענה שלי שאני אזרחית בדיוק כמוך, ואני שוחרת זכויות אדם בדיוק כמוך, ואני מגנה ומוקיעה עבירות מין בדיוק כמוך. אתה יודע מה אני מגנה? רגע, נועם, מה שאני מגנה ומוקיעה מניסיוני הרב של אנשים נורמטיביים שנחרבים חייהם עליהם בגלל תלונה שאנחנו עוד לא יודעים מה יש או אין, בוא ניפגש ונחכה רגע אם יוגש כתב אישום או לא יוגש כתב אישום, כי רק דקה. כמות הפעמים שאני התראיינתי אצלכם ומעל כל במה וסיפרתי על תיקים קשים ביותר שכולם אמרו לא יכול להיות, הם לא יזכו, התיק לא ייסגר, התיק נסגר ואנשים יזכו, אבל אתה יודע מה שקורה עכשיו? לא, מה שקורה עכשיו יש מינוף, הגיל של המתלוננת הוא לא פקטור בעינייך? לא פקטור, גיל של מתלוננת הוא פקטור, פונקציה של סיטואציה ונסיבות, כי מאוד תלוי. לא, 100%, אבל את באת לפה, או החשודים בני כמה. אני נכנס לפה בשלוות נפש, ואת מאוד מאוד סוערת, אני לא מצליח, ואני... לא, אני לא סוערת, כזאת אני. רגע, אני רוצה... אין בעיה, הכל בסדר. אני רק רוצה שהצופים שלנו יבינו על מה, כי אני יודע, ואת יכולה לתקן אותי, יכול להיות שאני לא יודע, אני בכלל לא מייצג... גם אני לא יודעת, גם אתה לא. רגע, אני בכלל לא מייצג את הצג שמנגד, אני רק אומר, עצרו אותה על שיבוש ראיות, היה או לא היה, על זה עצרו, אני לא מצליח להבין איזה... אבל שבית
משפט קבע שלא היה שום חשד כנגד מנהלת בית המלון, והיא לא שיבשה. זה הכל, על זה אני מבין. אז בואו רגע נשאל. תנו לי רגע, תנו לי שנייה, אני רוצה להגיד לכם משהו, ולכן התכנסתי ובאתי לכבודכם כאן. אני חושב שכאישה זה לא... אוי, אל תלך לדבר הלא מודרני הזה של כאישה או לא כאישה. אני חושב שכאישה, כשאת רואה... לא, זה מאוד מקטין את השיח, חבל. זה מקטין את השיח, אבל לפחות אני נותן לך לדבר. אתה לא חייב. כאישה, אני כן חייב, כי זה תקשורת וזה רעיון. לא, רגע, אני חושב את זה לאישה או לא אישה. אתם יודעים מה זה רעיון, אבל שנייה אחת. לא, הקטנת את השיח כשאמרת, כשהגדרת אותי כאישה, או אם היא מייחסת שאלה, אם אני אישה או אישה, לא מתאים. לא, אני ממש לא הקטנתי, זה כשבוצע בסוף אונס קבוצתי עם עשרות חשודים שהיו במקום, צילמו של ילדה בת 16, ואת יודעת באיזה חברה אנחנו חיים. תרבות האונס היא לא תרבות האונס נגד גברים, היא נגד נשים. אני חושב שלבוא ולהתנפל על מה שהמשטרה עושה בסיטואציה הזאת, יכול להיות שזו זווית מאוד מעניינת, והיא מאוד מעניינת. לא, היא לא צריכה לעניין אותך, אני רוצה לומר לך משהו. את מקטינה את האירוע קצת לדעתי. לא, אני רוצה לומר לך משהו. אין, לא משנה אם אני אישה או אתה גבר, שנינו נוקי המעשה מכוער כמו אונס, לא משנה כמה מעורבים יש פה, אנחנו בוודאי נוקי את זה, אבל אתה יודע מה, אני מוקיע, כי הבאת אותי לכאן, כי יש לי ניסיון אדיר. אז בואי תחלקי איתנו מהניסיון הזה ותסבירי לנו. תני לנו דוגמה על מקרה שהתבדת. ותזהירו, לא, זה לא עניין של התבדת, יש לי את החושים שלי ואת ההבנה שלי בראיות, ולצערי משטרת ישראל, כשהיא שמה לעצמה איזשהו יד, היא מפספסת את חובתה האמיתית להשיג ראיות הגנה. קחו לדוגמה תיק שאני ייצגתי בו, התיק של האונס בהרצליה, שכולם טענו שזה אונס בשיטת התפוז המכני, ויצאו שוטרים והתראינו בתקשורת, וכולם אמרו, והוקיעו אותם בכיכר העיר. ואנחנו, סנגורים ואני, הלכתי בעצמי לחפש חומרי הגנה שהוכיחו ברורות. ומה בסוף גילית? לדוגמה גיליתי וואטסאפ ששלחה המתלוננת למעורב נוסף, שבו היא לדוגמה ביקשה ממנו להביא קרח, שזה מילת כינוי, אני לא אומר אותה כאן בציבור, ואזיקים, אני אומרת את זה כדוגמה. במשטרת ישראל, הוא הייתה תורחת לעשות את זה מלכתחילה, היא הייתה מבינה שהבסיס לסיפור זאת מתלוננת, קטינה, לא, שמגיע רגע, שמגיע הביתה ב-6:20 בבוקר, כשאימא שלה אמורה לישון, והיא פשוט מגלה שאימא שלה הרע, ובמשטרת ישראל מועדת, רגע, שנייה, היא מועדת, אבל תני לי באמת פספסת העניין של אישה. פספסת את העניין של למה אני אומר אישה. בסוף מקרי האונס ומקרי אונס כאלה מזעזעים של בסוף אונס קבוצתית, לא תצליח לשכנע אף אחד מהצופים. אני לא צריכה לשכנע את הצופים. לא, אין בעיה, את כן צריכה. לא, אני לא משכנע את הצופים, אני מסבירה לך. אני רק אומר, לבוא ולהתנפל. אני לא משכנוע על מה אני צריכה לשכנע את הצופים. אני לא מצליח, אני חשבתי שנדבר על שאלה. ראיות, על כן ראיות נגד החשודים עצמם, על איך קורה שבבית מלון או באילת קורים כאלה דברים. אבל אם מגיעה לכם דין, אבל אני חושב שזה חלק מהבעיה. לא, אני אגיד שאני נתקלת דמוניזציה גם לאנסים. לא, okay. יש דמוניזציה שאני נתקלת גם ממך, okay. לאורחי הדין ולאורחות דין. ולאורחות, זה זכותך, אין לי בעיה, יש לי כתפיים רחבות. גם שלי. דמוניזציה, דמוניזציה שקשורה לעבודתם של אורחי דין. אני רוצה לומר לך משהו אחד. אם אני הייתי מחפשת פידבקים או טייטלים שמפארים אותי, לא הייתי סנגורית. אני אומרת לך שבתור שוחרת זכויות אדם וסנגורית ותיקה ומיומנת במלוא הצניעות, משטרת ישראל הוא הייתה עושה את העבודה שלה, אני לא הייתי צריכה לומר לך משטרת ישראל, ברגע שהיא יוצאת לתקשורת, היא בעצמה משבשת הליכי משפט, היא חושפת מה שיש לה ומה שאין לה. יותר מזה, לרוב משטרת ישראל מוציאה כותרות שאין מאחוריהם שום דבר, אנחנו חוקרים אותם אחר כך בבית משפט ומתבזים, ואתה כאזרח, ואתה כאזרח, ואנשים כאזרחים לא יודעים. אני חושב, אני חייב לענות לה. אני אומר לך רק משפט אחד, כזה לא, אנחנו לא בריב, אנחנו פה שוחרים באמת חברה נורמלית. זה דיון מעניין, אבל אני יכולה גם להשלים גם משפט. כולנו מוקיעים אונס, וכולנו מוקיעים בריונות ואלימות באשר היא. אין בכלל שאלה. אבל שנייה אחת, זה לא נאום, אני רוצה רגע להגיד לך משהו על מה שאמרת. רגע, אני בשונה ממך וממכם. אני לא מוכנה לקטלג גברים קטגורית, ונערים קטגורית, ולקרוא לתרבות שיש כאן בישראל, תרבות אונס לא. יש כאן בישראל, יש כאן בישראל. יש כאן בישראל חברה הומוגנית, וגברים מכבדים, וגברים מכבדים, וגברים ראויים. לא מוכנה לקטלג כאן קטגורית גברים. לא מוכנה להיות סליחה, לא בנאום. ויש גם הרבה גברים שלא, כלומר. ליטל, סליחה, אני ממש מבקש את רשות הדיבור. כמו שיש נשים שקרניות, זה קצת בלתי אפשרי איתה, אבל רק שנייה.
יש תרבות אונס ענפה במדינת ישראל, יש הקלה במתן האנישה. לא מקבל את מה שאתה אומר, זה בורות בפסיקה. טלי, תכבדי אותי בבקשה. אבל זה מה לעשות, זה לא נכון. בסדר, אוקיי, את לא אחראית על החוכמה, גם אם את עורך הדין. לא קשור, מי אני בכלל? רגע, תשלים את המשפט. אנחנו רואים אנסים ותוקפים מינים וטורפים. אני אזכיר רק, השחקן משה איבגי בעיניי. שזוכה משני אישומים. בסדר, זה בולשיט בעיניי. בולשיט בעיניך, ברור, בקטנה. לא נורא, זוכה. בוא נגיד למה הוא זוכה, לא נורא. אבל אני אומר, תרבות האונס... שהמעשה שהוא הורשע זה לא אונס. תרבות האונס במדינת ישראל מאפשרת הקלה בעונשים של תוקפים מינית, נשים, של מטרידים מינית, של פדופילים. העונשים הם בדיחה במדינת ישראל. כל הציבור יודע את זה, ולא משנה באיזה אנרגיות תבואי ומה את סוחבת על המשטרה. לשמחתי הרבה, בית המשפט לא אוחז בתפיסותיך שלך. יש לנו ביקורת על בית המשפט. לשמחתי, בית המשפט, כשהוא לא מזכה לקוחות שלי, בית משפט מרשיע נאשמים, מרשיע ומעניש. הדוגמה שאתה נתת על איבגי, זה אדם שהורשע בעבירה של מעשה מגונה. סליחה על המינוח. אני חושב שבית המשפט פוסק. רק שנייה, אני חייב להקשיב. הורשע במעשה מגונה, ואני רוצה, אם אנחנו מתכנסים לקראת סיום, אני אומרת לכם, חבל שהעולם הזה מתנהל על ידי פרקליטים כמוכם. אתם רוצים רק לזכות ורק להוציא אותם בקלות. לזכות זה התפארת שלנו. זיכוי של אדם, תקשיב אותו. זיכוי של אדם, זו תפארת הדמוקרטיה, לא פחות מזה. בושה גדולה מאוד. למטריד ולאנס ולפדופיל, זה בושה לזכות אותו. מה שאני שומעת ממך, נועם, רק רגע, משפט סיום, מה שאני שומעת ממך, נועם, וצר לי לשמוע וגם לומר לך בפנים, מה שאני מבינה ממך, שאתה לא מאמין, לא בחזקת החפות, ואתה לא מאמין בעובדה שיש אנשים שהזיכוי הוא האמת במלוא כוחה. אני אומר שבמדינת ישראל, אני לא יהיה שותפה לזה שאני אסמן ואנהל משפט שדה כנגד אדם ולא אתן לו את הזכות. זו עבודה שלך, אין בעיה. זה לא עניין של עבודה. זה היה דיון מאוד מעניין, חברים, אבל אנחנו לצערי צריכים להספיק עוד דברים בתוכנית הזאת. עורכת הדין טלי גוטליב, תודה רבה. תודה לך. תודה שהגעת אלינו. הפסקת פרסומות קצרה מיד אחר כך. נועה מחכה לאוכל שלו, כי אחרת אולי מסכים להגיע לכאן. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. אנחנו חזרנו, ולמרות שנועם פתחי הצהיר פה בתחילת השידור שהוא בדיאטה והוא עובד על השרירים לחופשת הסקי הבאה שלו. קודם כל אוכל חינם. בינתיים החברים שלו פה מבית הקפה פה ליד, איך זה נקרא? קפה הבימה. קפה הבימה פה בסדר. כולם מכירים, נכון, סדרות בן ציון הביאו לנו פה מלא אוכל. סוף סוף, לא רק בועז גולן מקבל פיצות, גם אותנו מפנקים. ושאלה ביוקר, גבינות, עניינים. כן, גם אותנו מפנקים כאן באוכל, ואנחנו עוברים הישר לאייטם הבא, ואנחנו אומרים שלום ליפיפייה שהצטרפה אלינו כאן, שיר פלד, שלום, ערב טוב. ערב טוב, איזה כיף פה, וואו. ממש כיף, ואת מגיעה אלינו כי יש לך סיפור מאוד מאוד מעניין. את למעשה היית מסתערבת הראשונה בצהל, בלוחמת במגב, למעשה שהייתה מסתערבת, והקמת בעצם ארגון שעוסק בפוסט-טראומה בקרב נשים. ספרי לנו על איך הגעת בכלל להיות מסתערבת. אז קודם כל זה לא ארגון. זו קבוצת פייסבוק, היא נכון שהיא בשיתוף עם עמותה, עמותה שנקראת טראומה פור גוד, ואני הייתי באמת המסתערבת הראשונה בצהל, אחת מתוך שלוש הראשונות. מטורף. שזה אומר באיזה אזור? שירתי באזור ירושלים וחברון. מה שאתה רואה בפאודה, רונה לי שימון, אז היא. כזה. מוציא אותי כזה קטן, כן. יש לך פה שתי לוחמות, שתי לוחמות במגב. למה זה תמיד מאיים על גבריות? כי הייתי ג'ורניק עלוב, זה למה. יש פה שתי לוחמות וג'ורניק. אבל כמו רונה לי שימון, אני חייב לבוא ולהגיד, בלי שזה ייראה מטריד או משהו, גם אצל רונה, זאת אומרת, היא מסתובבת באזורים, לא יכול להיות שלא יעלו על לוק כזה מרשים באמצע... אחר כך אני אראה לך תמונה ונראה. אוקיי. למה אם היא מכוסה ולא שפו, רואים? אז... לא, אז לא, לא כזה אגב, אבל אני אראה לך תמונה אחר כך. ואיך הייתה החוויה שלך כאישה להיות באזורי חיכוך, אזורי סיכון? רואים שם דברים לא פשוטים הרבה פעמים. איך עברת את התקופה הזו? תראי, גם אני הייתי בעצם בסיטואציות וחוויות שהן מאוד מאוד לא פשוטות. אימנו אותי בדיוק כמו את הגברים, ולכן מהרגע שנכנסתי לשטח ועוד לפני הייתי באותה רמת מוכנות. ברור שאני נמצאת בסיטואציות שהן קשות, מורכבות, מאתגרות.
כמו הלוחמים, וזה דברים שלוקחים את, קדימה. את גם מתמודדת עם לחימה בכמה חזיתות, כלומר, את גם צריכה להוכיח את עצמך כאישה, בזירה מאוד מאוד גברית. אני מדבר עכשיו גם מהמקום שלי, כי גם אני הייתי לוחמת בתקופת האינתיפאדה השנייה. את גם צריכה להתמודד על המקום שלך כאישה בזירה מאוד גברית, להוכיח שאת שווה בין שווים, נכון. שאת ראויה לתואר הזה שנתנו לך לוחמת ומסתערבת. גם את בזירה ערבית מסוכנת, שהרבה פעמים מבזה נשים, לא מעריכה נשים, וגם להוכיח לעצמך שאת מסוגלת פיזית ונפשית להתמודד עם כל הקושי הזה. כן. אז קודם כל, תראי, את מכירה את זה, אני חושבת שיותר טוב מכולם, את מה זה אומר בעצם להוכיח בוקר בוקר שאת שווה בין שווים. בטח שאת נכנסת פעם ראשונה ליחידה שהייתה סגורה בפני נשים לפני. אני גם תמיד אומרת, האשמה פה, אם יש אשמה בכלל, היא ממש לא על הלוחמים. זו התרבות שגדלנו בה. לזה, את זה אנחנו מכירים, ובטח אנחנו לפני 15-16 שנה, שזה היה יחסית לא טריוויאלי. אני תמיד אומרת, גם בהרצאות שלי, המלחמה שלי הייתה לא רק בשטח, אלא גם בתוך היחידה. משם גם בא איפשהו הקושי לדבר על החוויות אחר כך. כי מי אני לעומת הגברים, ובגלל שבזמן השירות הייתי צריכה להוכיח את עצמי, שוב, כל בוקר מחדש, ובאיזשהו מקום להשתיק את התחושות הפנימיות, משם גם בא קושי בעצם. מה זה אומר להוכיח? זה להתמודד עם הערות, זה לבקש להיכנס פנימה, תראו אותי, אני... זה גם לחלוטין. הערות סקסיסטיות. תראה, כשאני הגעתי ליחידה, היה מעל הראש לנו סימן שאלה מאוד גדול, כי אמנם התאמנו עם הלוחמים, אימנו אותנו לדבר הזה, אבל כל הזמן, זאת אומרת, האם הנשים יכולות בזמן אמת... האם לא לקחנו אימור גדול מדי? בדיוק. וזה תמיד היה שם, וזה היה ממש בצעדים מאוד מאוד קטנים, אבל אין ספק שהיוזמה גם באה מהכיוון שלנו והצד שלנו, כי מאוד, זאת אומרת, מאוד רציתי להיות שם, ולא רק זה, הערות שאני הייתי מקבלת על בחורה לא תנהג בג'יפ בתוך חברון, זורקים עלינו אבנים, היא תנהג לי בג'יפ, כל מיני דברים. זה לא אמור להיות בכללים בספר החוקים? זה תמיד... אבל תמיד יש את הגבר הזה שיפחד שאישה תוביל, שאישה תיקח את המושכות, אבל באמת הקמת ארגון שמתעסק בפוסט-טראומה, ואת הרגשת חווית על בשרך את הפוסט-טראומה הזו? תראי, אני במשך 16 שנה לא דיברתי בעצם על השירות הצבאי שלי בכלל. אני חושבת שגם בפני עצמי היה לי קשה להודות בדברים מסוימים, וזה משהו שעם השיתוף, ובאמת הכוח הזה של השיתוף, אני יכולה להגיד לך שבהתחלה, גם כשהייתי בוועידת איפאק בארצות הברית, ממש דיברו איתי על פוסט-טראומה, ולא הבנתי מה הם עושים. זה פוסט-טראומה של... גם לא מדברים על פוסט-טראומה לנשים. לנשים שהיו לא. זה פוסט-טראומה של שדה הקרב. זה לא נמצא בשיח. זה בוודאי, בוודאי. לי, תראו, הקבוצה הזאת, אחוות לוחמות, זו קבוצת פייסבוק קודם כל, היא בעצם איזושהי במה בטוחה לבוא ולשתף, כי צריך להבין שנשים, בדיוק כמו גברים, המגדר הוא בכלל לא עניין פה. גם נשים חוות פוסט-טראומה על רקע מבצעים ועל רקע קרבים. מוכרות פוסט-טראומה בצד? בוודאי, בוודאי. והשיתוף עם עמותת טראומה פור גוד ואורן ביטון, שהוא בעצמו מסתערב לשעבר ואלום קרב, השיתוף נועד כדי שוואנס שיתפו בקבוצה, אנחנו נאתר את הבנות שבאמת צריכות להגיע להכרה דרך העמותה. מה הפעילויות שאתם עושים? אנחנו מכירים פעילויות של יציאה לים. אז תראה, אתה לא תאמין, אבל הקבוצה נפתחה ממש לפני כמה שבועות, אנחנו היום 90 בנות בקבוצה, ואני רק התחלתי, פנו אליי המון המון עמותות לשיתוף והמון רעיונות, וזה הולך להיות גדול, אני מבטיחה לכם שאני פגעו. אני חייבת להצטרף וגם, אתם בטח חולקות שם חוויות וזיכרונות. חסר לך שלא, את באה. אני מצטרפת. יש לנו עוד זמן להגיד מה... מדהימה, מדהימה. האמת שאין לנו זמן. אין לנו זמן. נועם בינתיים יתחיל לאכול כאן. לגמרי. שיר פלד, תודה רבה לך. תודה לכם. סיפור חיים מרתק, אני בטוחה שאת עושה איתו הרבה. אנחנו חייבים לעבור עכשיו לירושלים, אלייך שרה בק, למשדר המרכזי.